אוקיי. אנחנו נתחיל ליל שישי, פרשת תצווה, פרשת בני יעקב. אז אני יצאתי גם בני יעקב מפה, אז אתה יכול להסתכל בפנים. אה, יש פה בני יעקב? בדקתי שם ואני מצא לך. עזוב, אז אני לא אביא אותו. תביא כן, שיהיה לך גם כן במה להסתכל. לא, אני בינתיים בדרך כלל אני שומע, אני לא מסתכל. אוקיי, אבל אם אתה הבאת היום, אז אני אסתכל בשלך. אוקיי, ראיתי משהו שלא יפגע. זה גם יותר גדול, זה יותר ברור פה. זה יותר ברור, אם אתה רוצה להביא יותר טוב. אוקיי, אני אביא. פה, כתוב פה ככה, אתה היית בשיעור שדיברנו, אתה לא היית. היית באיזה שיעור, אבל לא בשיעור של עין יעקב פה? הוא היה, השיעור האחרון הוא היה, כן. אוקיי, דיברנו על המן יש מרבה, אתה זוכר? אמרנו שנסביר את העניין של אמן יש מרבה, מה הכוח של זה. פה כתוב, למדנו בעין יעקב בגמרא, שיש שלוש פעמים בכל, הוא שמע בת קול שמנעמת כיונה, שאומרת, אוי לבנים שבמנתם החפתי את ביתי וצרפתי את החלי והגליתי את בניי לבין אומות העולם. אמר לי, בני חייך וחי ראשך לא שעה זו בלבד, אומרת ככה, מתי שאתה שמעת את זה, אלא בכל יום ביום ג' פעמים אומרת כך. ולאחורה דיברנו שאומנם כתוב בכל יום ביום, אבל אחורה הכוונה בלילה. כי הרי כתוב מקודם ששלוש משמרות אב הלילה, אבל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא כארי, ואומר, אוי לבנים שבאמנתם החפתי את ביתי וכל זה. אז כנראה מה שכתוב פה, ששמעתי בת קול, זה גם כן בלילה. מה שאומר פה שזה שלוש פעמים ביום, הכוונה לחורבה בלילה. ולפי זה, אז מתי הוא נכנס לחורבה, זה גם היה בלילה? או שלא. או שיכול להיות שזה גם שלוש פעמים ביום, וגם שלוש פעמים בלילה. ואחרי זה אומר שמתי שישראל נכנסים לבתי כנסיות ובתי מדרשות, ואומרים, אמן יש מרבה מברך, הקדוש ברוך הוא כביכול מנענע ראשו ואומר משהו דומה, זה לא בדיוק המשפט שלמדנו מקודם, זה אומר משהו דומה, אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו כך. אומר, הקדוש ברוך אומר, הלוואי זה היה בביתי, הייתי שומע את זה בבית שלי, זה היה הרבה יותר נעים. ומה לו לאו, שמה הייתי צריך, מה לו לאו שיגלה את בניו לבין עובדי כוכבים, ומסכנים הבנים, אוילים לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. אחורה צריך להבין משהו. אם אנחנו אומרים, יהי שמי רבה, הכוונה, השאלה מה זה אמן יהי שמי רבה. אנחנו נדבר על העומק של אמן יהי שמי רבה והכל, מה זה בכלל הפירוש של זה וזה. ואם זה פירוש שזה בקשה שהמשיח יבוא כבר, וכמו שהתוספות מביא ממחזור ויטרי, יש השם שלם והכיסא שלם, אז אם כן, מה הקשר אשרי המלך שמקלסין אותו בביתו כך? בבית המקדש לא שייך בקשה כזו. בקשה כזו רק שייך מתי שאין בית מקדש. מבקשים יש מרבה. אבל מתי שיש בית המקדש זה לא שייך. אז מכאן גם ראיה כמו שהתוספות חולק על המחזור ויטרי, ואומר שלא זה הכוונה. אז אני אכנס לזה, מה המחזור ויטרי אומר, מי זה מחזור ויטרי? זה ספר קדמו מחזור ויטרי. התוספות כבר מצטט את זה. מחזור ויטרי. והתוספות חולק על זה, וזה, אז אני אגש לזה, מה זה אמן יש מרבה. אמן יש מרבה, זה כתוב על זה דברים גדולים, כל האומר אמן יש מרבה בכל כוחו, מעבירים לו, קוראים לו אפילו גזר דינו של 70 שנה. מה זה גזר דינו של 70 שנה? מה זה גזר דינו של 70 שנה? אבל בפשוטך, אני אדליק את המזגן קצת. כן, אוקיי. חיים, אדליק את המזגן? מה חיים? תדליק, מה שאתה רוצה, עשית אדליקה. אני אמשיך הרב. אז מה זה גזר דינו של 70 שנה? אני מסביר את זה תמיד, בעיקר בראש השנה, אולי הסברתי את זה פעם פה בשיעורים לפני ראש השנה, יש גזר דין שגוזרים בכל ראש השנה. יש דרך אגב גזר דין של כל יום. יש גזר דין של ראש השנה, ויש גזר דין של 70 שנה, מה זה? אני אתחיל עם איזה סיפור.
אבל שם טוב פעם מצא איזה שואב מים. שואבי מים פעם הם היו אנשים חזקים, כי זה היה מאוד קשה לסחוב את המים הזה. אנשים חזקים, בחורים צעירים כאלה, בריונים, הם היו שואבי מים. כמו שסיפרתי בסוכות, גם כן סיפור על שואב מים אצל מאיר סוויסה בבית, סיפרתי איזה סיפור שאין כאן המקום עכשיו, אבל בכל מקרה שואב מים זה בחור חזק. וזה לא היה הכנסה מי יודע מה, ועבודה פיזית קשה. אז אבל שם טוב מצא פעם את השואב מים, ושואל אותו, נו, איך מה המצב ככה? ומסכן, אתה יודע, זה הגורל שלי, מה שזה, שואב מים, עבודה קשה, ואני לא מרוויח הרבה והכל. אחרי תקופה, אבל שם טוב פגש אותו עוד הפעם, שואל אותו, נו. שמח, מבסוט. מכיר את הסיפור. אומר לו, שמח, ברוך השם, אני חי, והכל בסדר וזה. אומר לו, האם מצאת עבודה יותר טובה? לא, אבל החלטתי שמה קורה? מה, יש ברוך השם אני בריא, אשתי והילדים, אז מה? יותר כסף, פחות כסף, ברוך השם. אבל שם טוב אמר, עכשיו התחלתי להבין. מחלוקת בגמרא אם אדם נידון רק בראש השנה, או שרבי יוסי שאומר שאדם נידון בכל יום. הרי אלי ואלי דיבר לקמחיים, איך זה מסתדר? אמר, על עצם הפרנסה וכולי קובעים בראש השנה. איזה עבודה יהיה לו, כמה כסף ירוויח במשך השנה, אבל איך הוא יתמודד עם זה, על המצב רוח, איך הוא יקבל את זה, זה כל יום דנים. זאת אומרת, כל יום דנים על, הרי יש איזה עשיר, עשיר באמת, אבל יש איזה עשיר שזה אמת למיתו, שזה השמח בחלקו. על זה דנים כל יום. על השירות של הכסף באמת גוזרים ראש שנה. אבל השירות העיקרית של השמחה... אבל למה גוזרים בראש שנה? על הבזבוז? זה... מה זה על הבזבוז? בן אדם, דוגמא, מגיע לכל השנה 100,000 שקל, ומבזבז 200,000 שקל. זה... כי הוא משוגע, זה בעיה שלו. ורשי אומר באמת, רשי אומר בפירוש, אבא שלי, זכרונו לברכה, זה היה כותב לי את זה, זה היה מראה לי את זה. אנשים חושבים, אני יכול לבזבז, ויש לי ביטחון בשם, והכל בסדר. רשי בפירוש לא אומר ככה. רשי אומר, שם כתוב ככה במסכת ביצה, כל מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד עם הכיפורים. אומר רשי כאילו למי נפקמינה. מה שנייה? הלו? סימא משיך תגפי את זה לאכלתי מתנגי מהשיר, דשאל איזה דגי סתווק, צריך כן... דירץ נור ואינדים ולדובל צד. אוי, ביקנס, קלינג מפינדם פלאפון על בשורים. אחד שהייתי חייב לענות לו, זה הייתי אחד שהוא באיזה משרד, שהוא כבר עוזב, וזה מאוד... בסדר גמור. וזה ענית לו. זה לא בסדר, בכלל לא בסדר. מה לעשות? לפעמים צריך. רוטט, זהו. עכשיו ככה. אז כאילו, מה אין נפקמינה, מתי כותבים ראש שנה ויום הכיפור, מה זה משנה מתי? אשי אומר, זה מאוד חשוב לדעת. אשי מסביר, בשפה שלנו אני אומר את זה, שהמשכורת שהקדוש ברוך הוא נותן, זה שנתית. נותנים משכורת לשנה, זה לא שבועי, חודשי. לשנה האדם הזה, בשנה הזו, נותנים לו כך וכך. למה נפקמין אומר רש"י? שלא יבזבז בתחילת השנה, כי אחרי זה בסוף שנה יישאר בלי כלום. וזה, הרבה פעמים רואים את זה, אדם יש לו משכורת. אבל עכשיו, יצא לו איזה משהו צדדי, איזה שידוך שהוא עשה, איזה תיווך שהוא עשה, איזה משהו צדדי. אז הוא אומר, אוקיי, זה הכסף, אני לא צריך בשביל החיים, כי בשביל החיים יש לי את המשכורת שלי, וזה אני אקנה איזה ארון, אני אקנה איזה רכב, אני אקנה איזה מכשיר, איזה משהו. ואחרי חודש מפטרים אותו מעבודה. וואי. הקדוש ברוך הוא הכין את זה למשכורת. אז באמצע השנה אל תקנה שום דבר, רק מה שאתה רגיל. בסוף השנה, אם אתה רואה שנשאר, אז אתה יכול לעשות עם זה משהו. נכון. זה מה שהבנתי מהרש"י, שאבא שלי זכרון לברכה, הראה לי את זה הרש"י בגמרא במסכת ביצה. אז אני חוזר לעניין, עכשיו ככה, זה לגבי עצם הכסף, הפרנסה וכולי, אבל על המצב רוח, קובעים, יש יום מסל, יום בסל, יום עם קריזה, יום ככה, זה כל יום. וקצת לשלב את זה עם פרשת השבוע, פרשת תצווה, אני אמרתי ככה, ארון הכהן, זה הכהן הגדול, זה הצדיק, הוא משפיע הכל. הוא משפיע את הכסף, הוא משפיע את השמחה, גם את שניהם הוא משפיע. הצדיק הוא משפיע הכל.
עכשיו, יש שם האפות והחושן. הרי אני מוכן לזמן על כמה מצוות עשרה. לא, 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 לא. הרב היום באורות. יפה, תן לו לשמוע. פורים, פורים. אבל אתה לא אמרת בקשר לאמן יש. אני אגיע לזה, אני רוצה להגיע לנקודה. זה הכל הקדמות, להגיע למה יש מהרבה. עכשיו ככה, אנחנו, כתוב שם, פרשת השבוע, חושן באפות. על האפות היה שתי אבנים, שתי אבני שוהם, אשר על כל אבן היה כתוב שש שבטים, לפי סדר תולדותם. ועל ה... אוקיי, ועל החושן היה שתי... מה? כמה אבנים היו? פלוס? על האבן השוהם היה שתי... על האפות היה שתי אבנים, אבן שוהם פה, אבן שוהם פה. ואלה מחולקות. על שתי כתפות האפות. ואז מחולקת שש, שש, שש. זה אבני מילואים בחושן. האפוד היה כתוב, יש פה שתי כתפות האפוד, על כל אחד אבן שוהם, של כל אחד כתוב שישה שבטים. עכשיו זה אבני שוהם. יש אבני מילואים שבמקרה אחד מהם גם כשוהם, תרשי שוהם וישפה, אז שם יש על כל אבן, זה מיוחד השבט שלו, כתוב את השם של השבט שלו, וכתוב גם כן, אברהם, יצחק, יעקב ושבטי ישורון. וצריך שיהיה בכל אבן, זה ככה אומר אבל הטורים, שש אותיות. אז בנימין למשל יש לו בעצמו שישה אותיות, אז רק כתוב על האבן שלו ישפה בנימין. אבל יש כאלה שיש פחות, אז שמים תמיד שיהיה, לוקחים את אברהם, יצחק, יעקב ושבטי ישורון, שמים את זה ככה בין כל, שיהיה לכל אחד שש אותיות. למעשה כתוב על 12 אבנים האלה, כתוב כל השבטים, ואברהם יצחק ויעקב ושבטי ישורון. עכשיו, על שניהם כתוב, בערך המשפט הזה, אני אראה את זה מבפנים יותר טוב. פרשת תצווה, על שניהם כתוב בערך אותו היום, על האפוד מה כתוב? ונשא אהרון את שמותם לפני השם על שתי כתפיו לזיכרון. כן? הוא מביא את השמות, איך רש"י מסביר את זה? מה זה לזיכרון? כביכול שיהיה רואה הקדוש ברוך הוא את השבטים כתובים לפניו ויזכור צדקתם. על אבות הקדושים הקדוש ברוך הוא בעצמו זוכר כביכול. זה כביכול צריך להזכיר לו לכתוב את זה על אבני שוהם. זה הכוונה, ונשא אהרון את שמותם לפני השם. אבל אחרי זה, על אבני מילואים, על החושן, זה עוד פעם כתוב אותו דבר. שם יש עוד פעם כל אבן, יש לכל שבט אבן, וכתוב עוד פעם, ונשא אהרון את שמות בני ישראל בחושן המשפט על ליבו בבואל הקודש, לזיכרון לפני השם תמיד, ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני השם תמיד. למה צריך פעמיים? גם באפוד וגם בחושן. חשבתי ככה. קודם כל יכול להיות ששם בהתחלה הכוונה בני ישראל, השבטים. פעם השנייה בחושן לא הכוונה שבטים, הכוונה בני ישראל אנחנו. הוא צריך להמשיך לכל שבט עם האבן, הסגולות שלו, לכל שבט מה שצריך להמשיך לשבט שלו. אז בני ישראל למעלה הכוונה באמת השבטים, ופה ייתכן שהכוונה בני ישראל אנחנו. רק צריך כל שבט כדי להמשיך לכל אבן, כדי להמשיך לכל שבט, הסגולות והעניינים העניינים שקשורים אליו. אבל למעשה יכול להיות אותו דבר. מה שסיפרתי עכשיו, הסיפור של הבעל שם טוב, שאני מספר את זה בקצרה, שהבעל שם טוב פגש את השואב מים ושאל אותו מה וזה, והתלונן והכל, ואחרי תקופה הוא פגש אותו עוד פעם ושאל אותו עוד פעם, ואומר לו ברוך השם. אז אמר לו, אתה מצאת עבודה אחרת? לא, אבל החלטתי שמה חסר בזה. נכון, שואב מים, עבודה פיזית ולא מרוויח, אבל ברוך השם. אז אבל שם טוב אמר, עכשיו הבנתי שמחלוקת בגמרא, אם בראש השנה אדם נידון, או שיטת רבי יוסי שאדם נידון בכל יום, והרי צריך להיות אלי ואלי דברי אלוקים חיים, איך זה מסתדר? אמר על עצם הכסף זה בראש השנה, אבל איך לקבל את זה? איך להתמודד? זה בכל יום. אז אני אמרתי, אנחנו אומרים בכל יום בתפילה, החסידים והספרדים, בנוסח ספרד, אומרים שמה, ויהיו דבריי אלה, זה כתוב בדברי הימים כנראה, לעשות משפט עבדו ומשפט עמו ישראל דבר יום ביום.
אמרתי ככה, מה זה דבר יום ביומו? זה היה שמחה. כי העניין של הכסף זה בראש השנה. דבר יום ביומו זה השמחה והמצב רוח. זה יש כל יום. והצדיק צריך לעשות את הכל. גם בראש השנה הצדיק, הוא עורך דין, הוא צריך לדאוג לעם ישראל שיהיה להם שפע. ובכל יום הכהן הגדול שזה הצדיק צריך לדאוג שיהיה להם מצב רוח. וזה משפט עמו ישראל דבר יום ביומו. אז עכשיו מאוד מסתדר. מה שהיה בהתחלה באפוד, שמה הוא מזכיר את עם ישראל, והכהן הגדול, אהרון הכהן הצדיק, ממשיך להם כסף. עכשיו, את משפט בני ישראל. מה זה משפט בני ישראל? הוא משפט עמו ישראל דבר יום ביומו. זה העניין של השמחה. אז עכשיו ככה. עכשיו זה דרך אגב. איך הגעתי לזה, אני כל לא זוכר. לא חושב. לא חושב, אוקיי. אנחנו דיברנו על דיברנו על הפרנסה, אוקיי. עכשיו, אנחנו חוזרים למי יש מרבה, מה העניין של המי יש מרבה, מה כל הכוח של המי יש מרבה. כן, אמרתי שזה קורה הגזר דין של 70 שנה. המי יש מרבה, מה שאנחנו מדברים פה בעין יעקב בגמרא, קורה הגזר דין של 70 שנה. מה זה גזר דין של 70 שנה? אז הסברנו מה זה ראש השנה, מה קובעים בראש השנה, מה קובעים בכל יום, מה זה גזר דין של 70 שנה. 70 שנה זה מתי, אדם חי 70 שנה. ימי שנתנו בהם 70 שנה, ואם תגבור עוד 80 שנה. זה הכל. כן, זה כבר היה בתקופה של משה רבנו, תפילה למשה איש הלכים, משה רבנו אומר את זה, ועד היום זה ככה. הממוצע זה 70, 80 זה הישג. לפעמים השם עוזר 90 וכולי גם כן. אנחנו אצלנו זה 160 וכולי, אבל אני מדבר סתם אנשים. בקיצור, מה זה 70 שנה? יש דברים שלפני שאדם, אני אתן לכם דוגמה. בדרך כלל יש, ברכת השנים זה כסף, זה נקרא ברכת השנים. הגשם והכסף, הפרנסה, זה נקרא ברכת השנים. וגם בגמרא שרואים שבאופן כללי הכל קובעים בראש השנה, הבריאות והכסף וכולי, אבל רואים בגמרא הפרנסה במיוחד. הפרנסה במיוחד קשור לראש השנה. וככה רואים כל מזונותיו של אדם קצובים לו. הפרנסה במיוחד יש לזה קשר לראש השנה. קצובים לו, אבל כל יום יום מושך, כי אם זה חוק את זה, כן, אז אני הסברתי מקודם את הרש"י, אבל לא משנה. אבל רואים הפרנסה במיוחד. וזה אפשר לראות, למשל, פרנסה, אין שנה אחת דומה לחברתה. אצל כל בן אדם. אפילו מי שחי על משכורת, זה גם כן, פה יש לי יותר רוצות, פחות רוצות, זה באמת נקרא ברכת השנים. ברכת השנים. כי אין שנה אחת דומה לחברתה. מה שאין כן דברים אחרים, יש דברים שפחות או יותר זה אותו דבר. לפעמים השם ישמור, אבל אפשר לראות ברבה שנים שזה אותו דבר. למשל, יש אדם חיגר, השם ישמור, עיוור, השם ישמור. אז לאחורה יש קושיה. שנה שעברה הוא היה חיגר ועיוור, כי כתבו לו בראש השנה. למה השנה גם כן בכל שנה כותבים אותו דבר? אין המשכיות. לא. כי זה מה שאני רוצה להגיע, זה גזר דין של 70 שנה. לפני שהוא נולד, יש לו את התיקון שלו, שהוא בחיים שלו, הוא הולך להיות השם ישמור חיגר, על כל שונאי ישראל, הולך להיות עיוור. אז זה לא גזר דין של ראש השנה, זה גזר דין של 70 שנה. זה מה שהסברתי זה כבר מלפני הרבה שנים, בראש השנה אני מדבר על זה יותר. עכשיו, אז זה נקרא גזר דין של 70 שנה, אז לפעמים יש איזה גזר דין של 70 שנה, שלפני שנולד כתבו לו שיהיה לו מזל השם ישמור לא יודע מה, בכוח המי יש מרבה, גם זה אפשר לגזור. גם זה אפשר לקרוא. והפוך כתוב השם ישמור מנבל את פיו, גם כן גזר דין לטובה, והשם ישמור. עכשיו ככה, מה הסוד שהמי יש מרבה, יש לזה כזה כוח? זה גם כמחלוקת, מה זה מי העונה המן יש מרבה בכל כוחו. מה זה בכל כוחו? מחלוקת רש"י ותוספות. רש"י אומר בכל רם, רש"י אומר בכל רם, והתוספות אומר בכל כוונתו. ואני יודע, הרב פישר זכרונו לברכה, בירושלים, היה אחד שצעק בזכרומו אישו, יש מרבה בקולי קולות, ומישהו הלך להלשין לרב פישר שהוא מפריע למתפללים, צועק בכזה. אמר הרב פישר, אני לא יכול להכריע בזה, זה מחלוקת רש"י ותוספות. לא, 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 יותר מהחזן, זה הלכה, זה הלכה. על המן בכלל, לא על המן יש מרבה, על המן. על המן, אבל יכול להיות על היש מרבה, אני לא יודע. אז יש, אז הוא אומר, אני לא יכול להכריע, זה מחלוקת רש"י ותוספות. הוא הולך לפי תוספות, אני לא יכול, הוא הולך לפי רש"י.
מה באמת העניין של המי יש מרבה? זה העניין הוא דבר פשוט מאוד. כתוב בספרים שאדם מבקש, אני רוצה זה, אני רוצה זה, אז אומרים, אתה כן ראוי, אתה לא ראוי, אבל כשאדם מבקש על הצער של השכינה הקדשה, חייבים לתת לו. הצער של השכינה הקדשה? הצער של השכינה הקדשה, אז חייבים לתת לו. הוא אומר, אני לא בשבילי, יש מרבה שיהיה לך טוב. מתי שיש שר ליהודי, יש שר לשם. ואז חייבים לתת לו. אז זה קורה הגזר דין של 70 שנה. עכשיו, מה זה, וזה מה גם אמרתי, אומרים, כתוב בתורה, כי שם השם אקרא, אבו גודל אלוקנו. שמי שאומר, רגע, אני בא בשביל השם, לא בשבילי. אז הם כולם חייבים לפנות מקום, אבו גודל אלוקנו. עכשיו ככה. אמן, מה, אנחנו דיברנו על הדברים של המי יש מרבה. וככה כתוב גם כן מאחד מתלמדי הרי הקדוש, שמתי אומר, כי לישועתך קיווינו כל היום אם ספים לישועה, הוא יכול לכוון על עצמו. כי לישועתך זה הישועה שלך שיהיה לי טוב. ואז יש דבר גדול בזה. אבל אם אתה אומר שמוקצב לו 70 שנה, כן. זאת אומרת זה כבר חתום. בסדר, אבל אפשר לשנות. אפשר לשנות אם המי יש מרבה. באדם שהיה עיוור יכול פתאום לראות? אז אני לא יודע עיוור, כי זה כבר פרינציפים. זה כבר פרינציפים אצל הקדוש ברוך הוא. הכל הקדוש ברוך הוא יכול לעשות, מה? יכול לעשות, כן, אבל... לא, אני... זה הבעיה שלנו, הבעיה שלנו, שאנחנו לא מאמינים בזה. מת יכול לחיות. למה מת לא חי? אנחנו מתפללים עליו שיחיה. כי אנחנו לא מאמינים בזה מההתחלה, אז בטח שלא יתפוס. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות, אבל לא זה הכוונה. לא זה הכוונה. זה לא הכוונה הכי גרשי. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות. שמענו ניסים כאלה, אבל לא זה הכוונה. זה לא זה הכוונה. לא, אני אומר. למה אין מתחיל? יחיו מתים, נכון? יחיו מתים. אנחנו רואים שיחיו מתים. למה אנחנו לא מאמינים בזה? כי אנחנו אומרים מת, מת, גמרנו אי אפשר, הוא לא יחיה. לכן אנחנו לא מתפללים עליו. לא, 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 אסור להתפלל על תחיית המתים. לא, כי מההתחלה אנחנו כבר פוסלים את זה. אני אומר לך משהו אחר. כי איך יכול להיות שמת יחיה? אבל אם הקדוש ברוך הוא... אז מההתחלה כבר היה לך את זה... רגע, אבל... הלא, אם השולמית הזאת שיחיה את הבן שלו, מה? ימינה, שהיא יכולה לחיות אותו, נכון? בסדר גמור, אבל אני אומר לך... בלב שלך ימינה, מה? אני אספר לכם סיפור. אם הקדוש ברוך הוא רצה שאותו איש... רבותיי, זה לא... אז מה, אבל... הוא יהיה עיוור... אז אם הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תהיה חולה, למה אתה הולך לרופא? אוקיי, תשמעו. מה, אתה צריך בן אדם צריך לשלול איזה שתדלות? תשמעו משהו. זה לא בדיוק. תשמעו. אתה צודק שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל, אבל יש דברים שאסור אפילו לבקש על זה. למשל, תחיית המתים, יש דברים ספציפיים שקרה עם אלישע וזה, בדרך כלל אסור. אסור לבקש, יש סיפור שסיפר שפעם. בטח שאסור לבקש, אבל אנחנו גם לא יכולים לבקש, כי אנחנו מראש פוסלים את זה. אבל לא רק זה. אבל אם היינו כל כך מאמינים בזה, שאפשר לחיות מתים, היו צדיקים יכולים לחיות מתים פה. הם יכולים ואסור להם. לא, אני, צדיקים, מה? הצדיקים יכולים ואסור להם לעשות את זה. הם עשו להם, ספציפי עשו את זה במקרים מסוימים, שהבינו שהיה הוראת שעה. בדרך כלל אסור לעשות את זה. ואני אספר סיפור שהספרתי את זה פעם פה. אולי הם שמעו ואתה לא שמעת את זה. הסיפור זה ככה. הסיפור, אני לא רוצה לגלוש יותר מדי, כי אני רוצה לחזור, אבל אם נגעת בזה, אז אני אספר. הרב מברדיצ'וב, הספרתי את זה פעם פה. הרב מברדיצ'וב, הבן שלו נפטר. הסיפור הזה שמעתי מאדמו"ר מתולדות אברהם יצחק. ששמע את זה מאבא שלו, אדמו"ר מתולדות אהרון. מתי סיפר את זה אדמו"ר מתולדות אברהם יצחק? מתי החתן שלו, לייב שטייטלבום, נהרג בהודו. אתה זוכר בהודו שהיה, ואני הייתי חבר של לייב שטייטלבום, אנחנו למדנו ביחד בכולל, מתי שהוא נהרג, אז חמי ואדמו"ר מתולדות אברהם יצחק, סיפר את הסיפור הזה ששמע את זה מאבא שלו. הסיפור זה שמתי הבן של הרבי מברדיצ'וב, רבי מאיר, הקטע תורה, הוא נפטר, הרבי מברדיצ'וב גם כן יכל לחיות מתים, ורצה פשוט לחיות אותו. אבל נתן הקדוש ברוך הוא בינה באישה יותר מבאיש. האישה עם השכל הישר, הרבנית הצדקנית, ניגשה לבעלה, הרב מברדיצ'וב, ואומרת לו, לוי יצחק, אתה הולך נגד הקדוש ברוך הוא? אז אמרה, אוקיי, את צודקת. בדרך כלל אסור לחיות מתים, ואסור לבקש את חיית המתים. זה רק בעת שתעלה רצון מעת הבורא, כי זה דבר שככה זה עובד. זה דבר שככה זה עובד, לא משנה. וגם... הידברות, והרב אמר את זה, למה אנחנו לא יכולים לחיות מתים, כן, אנחנו פוסלים את זה מראש, אי אפשר, מת, אי אפשר. אז כתוב בספרים שאסור לבקש. זה כתוב לבקש. זה בהוראת שעה, צדיקים עשו את זה מדי פעם, יש סיפורים,
יש סיפור אחד בתנ"ך על זה, לא סיפור אחד יותר מזה, יש יותר מסיפור אחד, וכמה סיפורים קטנים בחז"ל, זה הכל הוראת שעה, בדרך כלל זה איסור חמור ואסור ממש לעשות, לא קשור. וכתוב בפירוש לא לבקש, לא לבקש, ברור דיין האמת, על כל זה נעשה. לא לבקש, בטח שאני לא מבקש, כי אנחנו כבר יודעים שמאמת זה מת, כי השם לא רוצה, כי זה נגד השם, זה נגד השם, זה נגד השם, זה לא קשור. זה נגד השם. אבל אם היינו חיים מאז, זה לא קשור. שהיו להם אמונה שלמה, שאפשר לחיות מתים, אני לא מדבר על הדור שלנו. זה לא קשור, היו מספיק צדיקים שהיה להם אמונה, ולא גם לא קשור. היום אין לנו את זה, מה לעשות? היו מספיק צדיקים, אנחנו, אין לנו אמונה מספיק. זה מה שאני אומר. אבל היו קדושי עליון שכן היה להם אמונה. אנחנו לא יכולים לבקש את זה. אבל אתה לא מבין. אני מדבר על צדיקים שהיה להם אמונה ולא ביקשו כי זה איסור גדול. בסדר, זה משהו אחר, אבל יכולים לבקש, מה? יכולים, אבל אסור. בסדר. אסור. עכשיו ככה, לא משנה. לא משנה. אני לא מדבר על דברים ספציפיים, ללכת לבקש שהחיגר, הוא יגיד עמי יש מרבה, לכן החיגר צריך עכשיו להתרפות. אני לא מדבר על דברים ספציפיים כאלה. זה עקרונות. יש לקדוש ברוך הוא גם כן עקרונות, ואי אפשר הכל לבקש. ואי אפשר ואסור ואין טעם גם כן. גם צדיקים, הוראת שעה היה לצדיקים שלפעמים כן עשו דברים כאלה. בדרך כלל לא עושים דברים כאלה. לא עושים כי זה, יש פרינציפים גם. יש סיפור גם כן, שיש סיפור, הרב מסאטמר פעם היה בליל הסדר. שם שם. אז היה שאחד בא לבקש על איזה מישהו חולה אמור שהשם ישמור לכל צני ישראל. ובא ואומר, והרב בירך, אומר שהרב יבטיח. אומר, איך אני יכול להבטיח? אומר, צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. הרב אמר לו, אתה חושב שצדיק עוזר, הצדיק יכול לעשות הכל? אומר, בימי הבעל שם טוב לא מתו אנשים? אומר, הצדיק גם לא יכול לעשות הכל. הוא יכול לעשות מה שהשם רוצה, מה שהשם שם לו את הדברים בפה. הוא לא יכול ללכת נגד הקדוש ברוך הוא. יש דברים שהקדוש ברוך הוא שם לו בפה, כי זה כביכול משחק של צדיק עוזר. אבל זה דברים שהצדיק מרגיש שהשם שם לו בפה. מה שלא, הוא לא יכול. אם הוא סתם יתחיל להבטיח, זה סתם שטויות. הצדיקים גם כן לא הבטיחו הכל, זה לא עובד ככה. אז בכל מקרה, אני רוצה לחזור. בכל מקרה, יש כוח, כבר דיברנו על זה הרבה, התוספות אומר את זה על עיון תפילה, שיש עיון תפילה שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, ויש עיון תפילה שזה עבירה, ויש הבטחה שלא יתקבל תפילתו אם הוא מעיין בזה יותר מדי. אומר התוספות, מתי? אם מעיין בשעת התפילה, זה פירותיהם בעולם הזה. אבל אם מעיין אחרי התפילה, אומר אני התפללתי, השם חייב לתת לי, הבטחה שלא תתקבל תפילתו. הקדוש ברוך הוא יש בעניינים שלו, ואי אפשר בכוח. יש תפילות שמקבלים, יש תפילות שלא מקבלים. זה פרינציפים, עקרונות שלא מבינים. אבל בכל מקרה, יש כוח למה יש מרבה, להפוך אפילו גזר דין של 70 שנה, דבר מה שהשם רוצה. מה שזה פרינציפ אצל הקדוש ברוך הוא, הוא מבין שזה צריך להיות ככה, אז זה משהו אחר. אבל יש כוח למה יש מרבה. אז הסברתי מה הכוח של המן יש מרבה. עכשיו אני רוצה לגשת מה המשמעות של המן יש מרבה. מה זה המן יש מרבה? האם זה תפילה או שזה שבח בכלל? תוספות מביאים מהמחזור ויטרי. מחזור ויטרי אומר שהמן יש מרבה זה תפילה. אומר יש מרבה, רבה זה ארמית, כן, שיהיה, זה גדול. גדול, כי נשבע השם שאין השם שלם ואין הכיסא שלם, כי יד על כסקה. עד שימחז הראש של המלאק, אנחנו מבקים שימחז הראש של המלאק, ואז יהיה באמת השם שלם וכיסא שלם, יש מרבה, לא יהיה שם כה, רק יהיה שם הוויה. ככה אומר המחזור ויטרי. ועוד דבר אומר המחזור ויטרי, למה אומרים קדיש בארמית? אומר המחזור ויטרי, כי כדי שהמלאכים לא יתקנו. המלאכים לא יתקנו. התוספות חולק על שניהם. אלי ואלי דיבר הלכים חיים, אבל למעשה התוספות חולק על שני הדברים של המחזור ויטרי. הוא אומר ככה, אם זה באמת, אם זה, אבל אני רוצה לצטט את זה מבפנים באמת, שהתוספות בגמרא, לא למדתי את זה עכשיו, אבל אם יש כבר פה גמרא, פה, אומר פה ככה, אומר התוספות, מכאן, פה כתוב בגמרא בלשון הקודש. יהי שמי הגדול מבורך. פה לא כתוב ברמית, כתוב יהי שמי הגדול מבורך. אז אומר התוספות, מכאן יש לסתור מה שפרשו במחזור ויטרי, שיהי שמי רבה, שזו תפילה שאנו מתפללים שימלא שמו, כדכתיב כיד על כסקה, שלא יהיה שמו שלם וכיסו שלם עד שימחה זרו של המלאק. היא פירושו כך, יהי שמי שם כה. יהי שמי אומר שם כה. רבה, זה יתמלא.
כלומר שאנו מתפללים שיהיה שמו גדול ושלם, הוא שמו גדול ושלם. יש שמי רבה. מבורך זה כבר משהו אחר. מבורך לעולם אב תפילה אחרת. כלומר הוא מבורך לעולם הבא. אומר התוספות בזה לא נראה. למה? מי דקאמר אך יהיה שמי הגדול מבורך. פה שאומר את זה בלשון הקודש בעברית, הוא אומר יהיה שמי הגדול. אתה רואה ששמי רבה לא שיהיה שמי רבה. שמי רבה, שמו הגדול. אז זה לא שני דברים. יהיה שמו הגדול מבורך. אז פה אתה רואה שזה לא כמו המחזור ויתרי. וזה משמע דתפילה אחת היא, ואינו רוצה לומר שיש שמו גדול ושלם, אלא יהיה שמו הגדול מבורך. וגם זה אומר המחזור, זה אומר המחזור ויתרי. וגם מה שאומרים העולם זה לא המחזור ויתרי. וכך אומרים קדיש בלשון הרמית, לפי שתפילה נאה ושבח גדול הוא, על כן יתקם בלשון תרגום שלא יבינו המלאכים ויהיו מתקנים בנו, וזה לא נראה. שהרי כמה תפילות יפות שהן בלשון עברי. אלא נראה למה אומרים את זה בארמית, כדאמרינה בסוף סוטה, אין העולם מתקיים, אלא הסיטרא דקידושתא. ובא לציון גואל, שאומרים אחרי התפילה, אנשים מזלזלים בסוף התפילה, הקדושה של ובא לציון, על זה עומד העולם. ועוד משהו, ויהי שמי רבה דבת רגדתא. אומרים אגדתא מה שכולם מבינים, ואחרי זה אומרים קדיש, על זה עומד העולם. שהיו רגילים לומר קדיש אחר הדרשה, אחרי הדרשה היו אומרים קדיש. ושם היו עמי הארצות. שרק מבינים איזה קצת אגדה, ולא היו מבינים כולם לשון הקודש, לכך תקנים בלשון תרגום. אז אומר, מה שנתקן הקדיש בלשון תרגום, זה בשביל הקדיש של אחרי הדרשה, שזה לעמך. אז כבר עשו את כל הקדשים ככה. זה לא בשביל שלא התקנו, וכן התקנו. עכשיו, אני רוצה להיכנס לזה, אני לא יכול להכריע, אבל אני רוצה להיכנס בזה קצת... עכשיו זה 8 דקות לפני 7. אני רוצה קצת להיכנס לעניין הזה, האם זה באמת ככה. לכאורה, כמו שהתוספות אומר, זה גם כן בקשה, אבל זה לא בקשה על שיהיה שם הוויה שלם, אבל זה בקשה אחרת, שיהיה שמו הגדול, שיהיה מבורך, שיברכו את שם השם תמיד. אבל יש פה מצב להגיד בכלל שזה בכלל לא תפילה, שזה פשוט שבח. כמו שאנחנו אומרים, יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם, זה לא בקשה בכלל. זה מציאות. כל הזמן יהיה שם השם מבורך. זה לא בקשה, זה מציאות. הקדוש ברוך הוא עשה את העולם משמרות, ובכל הזמן, יש פה זה יום, פה זה לילה, כל הזמן מבחים את שם השם. מלאכים, בני אדם, אין רגע שלא מבחים את השם. לפי זה, זה בכלל לא תפילה, זה רק מציאות. שבח. זה שבח. עכשיו אפשר, אני בניתי את זה מאיזה משהו, שיש פה מצב להגיד, שאמן יש מרבה, זה מה שאומרים בעברית בלשון הקודש אחרי שמע ישראל, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, רק שזה זה בארמית. מה זה יש מרבה, מה זה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? שכל הזמן ברוך שם כבוד מלכותו, גם פה זה כתוב אותו דבר, יש מרבה מברך לעולם ולעולמי למעיה, שכל הזמן אל נצח נצחים מבורך שם השם. אז לפי זה זה בכלל לא תפילה, זה רק שבח. עכשיו אפשר להבין לפי זה למה עשו את הקדיש בארמית. למה אומרים ברוך שם כבוד מלכותו בשקט? יש שני פירושים. יש פירוש אחד, למה? שמשה לקח את זה מהמלכים. זה פירוש אחד. כי שמע ישראל זה משה רבנו אמר. ברוך שם כבוד מלכותו זה יעקב אבינו אמר. למה? כי יעקב אבינו רוצה לברך את בנה, ופתאום נסתלקה, הוא רצה להגיד למתי המשיח יבוא, ולא רצו מן השמיים שיגיד, נסתלקה ממנו שכינה. הסתלקה ממנו שכינה, הלך בין הרוח הקודש כדי שלא יגיד להם מתי שהמשיח יבוא. אז הוא חשב שרוח הקודש הלך ממנו מכיוון כי הם לא ראויים. אמר שמה יש בכם פסול? אמרו לו לא, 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 שמע ישראל זה ישראל סבא, אבא שלנו. שמע ישראל סבא, השם אלוקנו, השם אחד. כשם שהם בלבך אלא אחד, כך הם בלבנו אלא אחד. אז הוא אמר ברוך השם. כל 12 ילדים כולם טובים, בירך את השם, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז אומרים, מכיוון שמע ישראל זה כתוב בתורה, ברוך שם כבוד מלכותו זו הוספה של יעקב אבינו, אז אי אפשר להגיד את זה באותו רמה, כי זה תורה וזה לא תורה. אז לכן שמע ישראל אומרים בכל רם, ברוך שם כבוד מלכותו אומרים בשקט. אבל לפי זה לא מובן למה ביום כיפור כן אומרים בכל רם. זה לא מובן.
זה לא מובן. כמה מלאכים, בפשטות כמה מלאכים. כשאנחנו כמו מלאכים, שאמרו את זה, אז אנחנו כמו מלאכים, אז... אז זה קשור לפירוש השני. לפירוש הזה, לפירוש מה שאני אמרתי עכשיו, מה שרבי חיים אמר גם, אז זה לא... לפירוש הזה, זה לא מובן למה אומרים ביום כיפור בכל רם. למה כן אומרים בכל רם? לפירוש השני זה מסתדר. מה זה הפירוש השני? הפירוש השני זה רבי חיים, זה אתה גם יודע בטח, שמכיוון משה רבנו גנב את זה מהמלאכים. הוא היה למעלה ב-40 יום, הוא היה שם 120 יום, לא 40 יום. הוא היה שם, זה היה שם 120 יום, והוא שמע שבח של המלאכים, שבח יפה, וזה מצא חן בעיניו, וגנב את זה משם. הוריד את זה. מכיוון שזה גניבה, אי אפשר ללכת עם זה ככה. אנחנו צריכים להתחבא עם זה. ולכן אומרים את זה בשקט. וזה כתוב עד כדי כך בספרים שבאו שם קוד מלכותו, זה השש כנפיים של המלאכים. וכתוב שבזמן הגלות חסר להם שתי כנפיים, זה שתי מדרגות כאילו, זה לא כנפיים מה זה, ויש מחלוקת איזה שתיים חסר. יש אומרים כבוד מלכותו חסר, ויש אומרים לעולם ועד חסר. בכל מקרה זה שבח גדול, זה הכנפיים של המלאכים, ומשה רבנו גנב את זה כביכול מהם, ולכן אנחנו צריכים להתחבות עם זה, כגניבה אתה לא יכול ללכת עם זה ככה ברחוב. אבל ביום כיפור שאין שטן, אז אין מלאכים, אין מי שיקטרג עלינו, אנחנו מצפצפים עליהם, אף אחד לא יכול עלינו ביום כיפור, ואז אומרים זה בכל רם, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. לפי הפירוש הזה זה מסתדר למה אומרים ביום כיפור. עכשיו, איך שאני הסברתי, שברוך שם כבוד מלכותו, שאמן יש מרבה, זה בעצם תרגום בארמית של ברוך שם כבוד מלכותו, וזה בכלל לא תפילה, זה שבח. אז זה יש בעיה להגיד את זה בכל רם בשביל המלאכים, אז מצאו רעיון, מצאו פטנט להגיד בכל רם ובארמית. בארמית, רגע אחד, מצאו פטנט להגיד את זה בכל רם בארמית. בארמית, הם לא יבינו, זה רעיון שאני בניתי. אז לכן, הקדיש אומרים בארמית, כי זה ברוך שם כבוד מלכותו, יש בעיה עם זה. אז ככה אומרים את זה בשקט, אבל בקדיש רוצים להגיד את זה בכל רם שיענו אמן, אז מצאו פטנט, עשו את זה בארמית. אז הוא שואל הרב, אז אם כן ביום כיפור יגידו קדיש בעברית. אוקיי, אוקיי, זה לא קושיה, כי זה תקנו את זה כבר ככה. אבל זה הרעיון של זה. אוקיי, מה רצית להגיד עוד משהו? אוקיי, בכל מקרה זה אמן יש מרבה, זה דבר גדול. ולדעת, אתה רוצה ללכת? אתה משוחרר. כן, לא, לא, יש כאלה אומרים ביום כיפור קטן, נראה, איך שאני מתחיל, יושב. עוד כמה דקות. ברור שאין כיוון מוכותו לעולם בועים, גם בכל. אני יודע, אבל הרבה חולקים על זה, הרבה אומרים שזה לא מוצדק. לא משנה. אוקיי. רק נסכם את זה, כאילו, מה הרעיון של להגיד את זה בשקט? הרעיון של להגיד בשקט, אז זה הרעיון, כי גם נבנו את זה מהמלאכים. אז באמן, בקדיש, זה, הרי זה אותו רעיון, ואי אפשר להגיד בשקט, כי צריך להגיד אמן, מצאו פטנט, אומרים את זה בארמית. אז פה מתורא, אוקיי. עכשיו, נכנסנו משהו לכיס. אוקיי, זה בזאת של כל הישועות. שלום לך. אז מתי נפגשים עוד הפעם? אולי בערב, נראה. כן, כן, אתה רוצה? אז אתה תגיד לי, כן. יש לך טלפון אצלך? טלפון, יש אצלך? כן. עכשיו ככה. עכשיו, אתה רוצה ללכת כבר? לא, אני צריך לדבר איתך. אוקיי, אז אני מסיים עוד כמה דקות, וזה. וזה שמחה גדולה שיש בשיעור יהודי תלמיד חכם, שמה מקומו רבי חיים, זה נותן, זה השיעור, אני כבר כמעט חשבתי להפסיק את השיעור, כשהוא מגיע, זה נותן חשק לשיעור. אני אומר שיש תלמיד חכם כמו רבי חיים, שיודע ספר מלא, זה ממש נותן טעם לשיעור. עכשיו אני אגיד עוד משהו, ועכשיו נכנס פה עוד צדיק. שאני לא יודע מי זה, אבל בעזרת השם. עכשיו... אני רוצה לשאול מה שמך הוא שואל. אומרים מי שואל מה שמך? הסמך מם שואל מה שמך. הוא שאל תהיה כבבינו מה שמך. ומי שואל בין כמה אתה? זה שואל פרו, כמה ימי שלך יחד. בכל מקרה, אני אגיד ככה. אז אמרנו, הסוד של עמי יש מרבה. עכשיו, תשמעו על הבר שם כבוד... מה? הוא שואל עליך, תתכירו, הוא רוצה להכיר אותך. בזאת שם, אוקיי. אז עכשיו ככה, ברוך שם כבוד מלכותו זה דבר מאוד גדול, ועכשיו תשמעו משהו מעניין, ברוך שם כבוד מלכותו זה בפרקי שירה, מי אומר את זה? הצפרדע. הצפרדע הוא זה שאומר ברוך שם כבוד מלכותו. יש לי רעיון חזק בפרק שירה, הצפרדע הוא בריאה מיוחדת.
למה רואים שם, רואים גם כן במצרים, היה למסירות נפש וזה, נכנסו לתוך התנורים והכל, ואומרים, רבי נחמן גם מביא את זה, וזה צפרדע ציפור דע, יש לה דעת, יש לה דעת. כתוב שם, מתי דוד המלך זכה לסיים את הספר תהילים, חיבר את הספר תהילים, זכה דעתו עליו. גם הצדיק יכול ליפול בגאווה לפעמים, אבל מה ההבדל בין הצדיק למישהו אחר? מישהו אחר נשאר בגאווה. הצדיק אומר, בוא נשלם, תציל אותי, תציל אותי, תציל אותי. היה הרב מאפתא, הרב מקרית שנפיים מספר את זה, פעם אחרי הימים הנוראים, אחרי העבודה שהוא עשה באלול תשרה, אז התחיל לבכות, שאלו אותה, למה אתה בוכה? אמר, הראו לי בשמיים איך שעושים קטר מכל העבודה שלי באלול תשרה. אז מה אתה בוכה? בשנייה אני יכול להפסיד את זה, בשנייה. ולכן, דוד המלך גם כן זכה דעתו עליו. כל אחד יש לו, זה מה שרב אושר היה מדבר. מה זה בשנייה יכול להפסיד את זה? שהוא עושה טעות קטנה? קצת גאווה, והכל נגמר. מה, שעושים קטר מהעבודה שלו בשמיים, קטר לקדוש ברוך הוא. בשנייה, גאווה, לא היה טעות, גאווה. ברגע שאתה יודע מזה, נגמר הסיפור. ואז מהגאווה יכול ליפול ולהסתבך, להשם ישמור, שבתי צבי והכל. לכן מה שאני אומר, מה שרבו שהיה מדבר, גם הצדיק צריך את הקדוש ברוך הוא, יכול, כל רגע צריך לחמי שמיים. מביא שמה, אבל שם טוב אמר, שיש יהודי, אמר את זה על עצמו, שבכל, הוא לא אמר שזה הוא, שבכל יום הוא שומע תורה לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף, אלא על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אמר את זה על עצמו, וכתוב את זה גם על אור החיים הקדוש, ואמר, אף על פי כן, בכל שנייה צריך לחמי שמיים שלו ייפול לנוקווה דתום הרבה. כל העניין שהצדיק יש לו היצרה של הגאווה, הוא יש לו הרי במה להתגאות. והוא צריך לבקש לחמי שמיים, תרחב עליי, רבו שלא יהיה מדבר על זה, תרחב עליי, זה. הוא יכול בשנייה להסתבך יותר מבן אדם רגיל. עכשיו תצבי היה בן אדם הכי גדול ונהיה בן אדם הכי רשע. כל הגדול מחברו. ולכן השם ישמו. אז עכשיו, אז מה זה? אז דוד המלך גם כי זכה דעתו עליו. אבל מה הוא אומר, רבונו שלנו, תציל אותי, תציל אותי. ואז השם שלח לו צפרדע. אני אומר בתוספת ביור מה שכתוב בפרקי שירה, אבל זה הפשט. הקדוש ברוך הוא שלח לו צפרדע. צפרדע אומר, דוד המלך, אתה גדול, מה? עשית תהילים עשית? גדול אתה. אתה יודע כמה עשית? 150 פרקים? אני יש לי שירו, כמו שכתוב אצל שלמה המלך, הצפרדע גם כן, והיא שירו חמיש, אבל יש לי 1,005 שירים. ולא רק על זה, יש לי על כל שיר, יש לי על זה 3,000 משלים. מה זאת אומרת המשלים? מי שיודע, המשלים זה הסודות. סיפורי מעשיות והכל. הסיפורים, המשלים זה הסודות. הכל, כל הקבלה זה בדרך משל. שיר השירים, כל הדברים זה בדרך משל. זאת אומרת, השירים שלי יש בזה סודות גדולות. יש לי, ויש, והיא שירוך המייבא ולא יבא, זה 3,000 משל. אבל בכל זאת... רגע, ולא סיימנו עם זה, ולא סיימנו עם זה, ולא רק אני הצפרדע, לא רק זה, יש לי יותר השגות ממך, את סיפור דע. רק הוא אומר עוד משהו, יש לי מסירות נפש, שזה העיקר של הצדיק מסירות נפש, גם זה יש לי. אומר שמה, יש שמה איזה חיה, שאני האוכל שלו, ואני הולך אליו שיהיה לו מה לאכול. אני נותן לו את עצמי. אבל, אז מה צריך פה להוסיף? אז למה הוא תמה? כי ציפור דע זה באמת הדעת, אבל דע זה עוד מה שהוא יודע מזה, זה הבעיה. ולכן אני תמה. אז תיזהר שלא תהיה כמוני. יכול להיות לך השגות, אבל אם אתה יודע מזה, זה כבר תמה השם ישמור. ולכן, מה הצפרדע, שזה באמת דבר גבוה, זה ניצוץ מאוד קדוש, אז מה הוא אומר בפרק שירה? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם בא. כי זה הדבר הכי גבוה של המלאכים, המי יש מרבה, זה הדבר הכי גבוה, זה הדת, הוא יש לו השגה, הוא יודע מה להגיד. עכשיו אני אמרתי, בזה אני מסיים, כתוב משהו מעניין, מי שמזלזל בנטילת ידיים, מתגלל בצפרדע. יש על זה הרבה סיפורים. מה הסוד? מי ייסד נטילת ידיים? שלמה המלך. אנחנו אותו דבר מה שמוצאים בצפרדע, עם הבאי שירו 5,000 משל, מוצאים את זה שלמה המלך. שלמה המלך תיקן את הצפרדע הזו. זה הנשמות הגבוהות שהשיגו, אבל יש להם גאווה, שלמה המלך, הוא תיקן את זה. הוא העלה את כל 3,000 משל וכל השירים האלה ושיר השירים, העלה את זה לקדושה. הוא תיקן את זה. ולכן זה קשור שלמה המלך, הוא תיקן נטילת ידיים. ולכן מי שמזלזל, הוא נופל בצפרדע. כי זה הכל אותו רעיון. אז השם יעזור שנזכה להמשיך את העניין של להתחזק באמן יש מרבה
וברוך שם כבוד מלכותו, ולכוון גם כדי לצאת לכל הדעות, גם בדרך שבח, אבל גם להכניס תוך כדי השבח התפילה גם כן, כשכמו המחזור ויטרי שהמשיח יבוא, וכמו שהתוספות אומר, להכניס בזה הכל. גם השבח וגם לבקש שיהיה טוב לקדוש ברוך הוא כביכול. ואז הקדוש ברוך הוא חייב לעזור לנו, כי זה הטוב לו, מה שטוב לנו, זה מה שטוב לו, הוא לא צריך כלום, הוא רק רוצה שיהיה לנו טוב. השם יעזור, שיהיה לנו טוב, ונזכה לקבל את השבת קודש, שבת פרשת תצווה, ונזכה לכל הישועות. יש לו מעלה גדולה, תצווה. צעקת את זה, אל תקשיב את השיח. וואו, היה שווה הכל לשמוע את זה. לשמוע את זה היה הכל שווה. מה, מה? צעקת הדל, תקשיב את השיר. רוצה בריאות. אילו לא באתי לקצרין רק בשביל זה, באמת שחשב משהו יבקש השבת הזה, דל לך רבי חיים יודע הרבה דברים יבין. אני שזכיתי בברוך השם, אני כבר עברתי הרבה דברים שזכיתי לשמוע. השם יעזור שיהיה לך לתורת חיים, תזכה לחיים עד 220 פלוס, ונזכה כולנו לכל הישועות. שבת שלום ומוח. שבת שלום.